שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד מהבית עם מורים פרטיים שמתחברים למחשב שלכם. מה שבעצם אני רוצה ללמד כאן היום זה בעצם איך לעשות טקסט שמשתלב עם תמונה ומסכה. אז בואו נתחיל. אני ארשום כאן סולו עיצוב גרפי, אני ארשום בעברית סולו עיצוב גרפי, ואני אבחר את כל הטקסט שיהיה לנו בצבע אדום שנוכל לראות את מה שאני בעצם עושה. כלי מוב, קונטרול T, ואני בעצם אגדיל אותו, שיהיה מאוד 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 גדול, ואני אתן לו Enter. מה שבעצם אני הולך לעשות כאן עכשיו, אני הולך לבנות כאן המסכה לידו. איך אני בעצם עושה את זה? אני בא לחלון השכבות, כשאני בעצם בחור פה על השכבה שלי, יש לכם כאן את האפשרות ללחוץ לו על Add Layer Mask. יפה. עכשיו אני הולך לפה לבחור שחור לבן, ולא לזה התכוונתי. הולך כאן לאופציה הזאת כדי לבחור שחור לבן ולא איזשהו צבע אחר, ואני אהיה בחור כאן על המסכה. יש לכם כאן את האפשרות של דלי גרדיאנט. אני אלך כאן לקטגוריה של הגרדיאנט, וכשאתם לוחצים עליו פה, יש לכם כאן את האפשרות לבחור את הגרדיאנט הבסיסי הראשון שבעצם יש לנו, שהוא בעצם מתאר לי את מה שיש לי במערכת של הפורגראונד והבקראונד. אני אלחץ עליו, ובעצם מה שאני עושה, אני לוחץ על המסכה עצמה ולא על השכבה. מאוד חשוב לדעת על מה אנחנו עובדים, או על השכבה או על המסכה. בקטגוריה של האפקט הזה אנחנו בעצם נעבוד על המסכה. ומה שבעצם אני עושה, אני בחור על המסכה ואני אמשוך עם העכבר מנקודה לנקודה, ומה שאנחנו רואים בעצם זה שילוב של הטקסט בתוך התמונה. אם זה באזור הקטגוריה הזאתי שנמחקת או בקטגוריה הזאתי, יכול לבוא ככה בעצם לשלב את זה ולאט לאט לראות שכל האזור הזה בעצם נמחק לי, שזה בעצם אפקט נחמד. אתם יכולים לבוא, כשאתם נמצאים פה על הגרדיאנט, יש לכם פה כל מיני אופציות של גרדיאנט, גרדיאנט עגול, גרדיאנט בזוויות שונות. יכול לבחור את הגרדיאנט הזה ובעצם מבצע איזשהו את האפקט הזה. זה לאו דווקא הגרדיאנט הפשוט. זה בעצם שיטה אחת. מה שבעצם הולך לעשות כאן עכשיו, זה לבוא ולבחור חלק מהאזור שהגרדיאנט ישפיע עליו. אז אני אקח פה את כל הגרדיאנט הזה ואני אעמוד עליו ואגיד לו Edit Fill ואבחר אותו ב-White. נגיד לו כאן אוקיי, ואני אבחר אזור ספציפי בתוך התיבת טקסט שלי, וניתן לו פדר קל של נגיד 35, שזה באמת נחמד, ואני אבקש לעשות כאן את הפקודה של האינברס. מה שבעצם קורה, אני אעבוד על המסכה אבל לא על כל תיבת הטקסט, אלא רק על האזור החיצוני. אז שוב פעם אני לוחץ לי כאן גרדיאנט, הגרדיאנט הראשון, אני בחור על שחור לבן, עולה למעלה ובוחר את הגרדיאנט הראשון שלי, ובעצם אני בונה את הגרדיאנט שלי בצורה החיצונית. מה שקורה, כל האזור נמחק, האזורים האלה, ולא מה שקורה בעצם בתוך התוכן. אתם יכולים לראות שהסמך פה נעלמה, היוד עכשיו תיעלם לי, ובכלל כל האזור החיצוני. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד מהבית. תוכלו להתחבר אלינו בעצם ללינק שנמצא בתחתית הסרטון, לצפות במדריכים נוספים, טיפים, טריקים והמון המון המון כיף. להתראות ושבוע טוב. חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד מהבית עם מורים פרטיים בשעות ובזמנים שמתאמים מראש עם המורים והתלמידים. הכי חשוב שיהיה לכם נוח וכיף ללמוד מהבית. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם היום זה איך לעשות לוגו פשוט, ממש למתחילים. אז אני מתחיל לעשות כאן איזושהי אליפסה חמודה, ואני אבקש פה צבע שחור לבן. יש לכם פה למטה את האפשרות לבחור צבעים, ואני אפילו אגדיל אותה קצת. מעבר לזה אני אלך לאובייקט, פס, ואני אגיד לו כאן Add Anchor Point. מה שבעצם הוא יעשה לי, יוסיף לי נקודת אמצע בין שתי נקודות. אפשר לראות את זה כשאני לוחץ על החץ הלבן, שבעצם הוא הוסיף לי כאן איזושהי נקודת אמצע.
החץ השחור בעצם הוא מראה לכם פה את כל הריבועים ואת כל התבנית של האליפסה שלי. ואני אחזור לחץ הלבן, אני אבחר את שתי הנקודות האלה, אני אלחץ מקש ימני ואני אבקש average, הוא ידביק לי את זה. אותו דבר גם פה, אני אלחץ לו כאן, מקש ימני ואני אעשה לו כאן average, והוא ידביק לי את זה. אותו דבר גם לאמצעי, מקש ימני ו-average. הדברים האלה לא יעבדו לכם אם אתם נמצאים על החץ השחור. אך ורק על החץ הלבן, או הקיצור שלו זה בעצם A במקלדת. לאחר שסיימתי את כל העבודה, אני חוזר לחץ השחור, מקליק בחוץ, ובוחר מחדש. יש פה קטע הזה של להקליק בחוץ, לבחור מחדש, אלה דברים טכניים שאני לא רוצה פשוט לשעמם אתכם, פשוט תעשו את זה אחריי והדברים יהיו לכם בצורה ממש טובה. אני אגדיל את זה קצת, ופה בעצם אני אלך לחלון הסוואטשס שלי, ואני אבחר אותו כאן בצבע נגיד סגול חזק, ואני אעשה לו edit, copy, הוא יעתיק לי את הגרפיקה, לאחר מכאן edit paste in front, ואני אסובב את המתקבל עם shift לחוץ עד למצב של 90 מעלות. שוב פעם אני אבחר את הכל, שוב פעם copy, שוב פעם paste in front. התרגיל הזה מתאים יותר למתחילים, לא למתקדמים. יש דרכים אחרות והרבה יותר מהירות לעשות את זה. ולאחר מכאן נלחץ shift ויסובב אותו. את כל העבודה הזאת בעצם עשיתי כשהייתי על החץ השחור. בוחר את כל זה, יכול אפילו טיפה להקצין אותו, עם shift ו-alt, ולאחר מכאן אני אשים אותו פה, ילך לאליפסה שלי, יפתח לי פה איזשהו עיגול, ממש מהמרכז, עם shift ו-alt, פה ניתן לו צבע אחר, מקש ימני, arrange ו-send to back. זה בעצם מה שרציתי להראות לכם. אם אתם רוצים לעשות את זה בצורה אחרת, אפשר להגיע לזה מיליון דרכים, אפשר להגיע לזה גם בקטע שאתם עושים אליפסה כזאת, ואז בעצם מבקשים Object Path, ואומרים לו כאן Add Anchor Point, עוד פעם בוחרים את הנקודות האלה, מקש ימני average עם החץ הלבן, שוב פעם את הנקודות האמצעיות, average, חץ לבן, עוד פעם הנקודות האלה, average וחץ לבן, חץ שחור, מקליקים בחוץ, בוחרים מחדש, ופותחים את הצורה שלכם. אפשר לעשות עם הדוגמה הזאת מיליון דוגמאות, אפשר ממש לבצע בעצם סיבוב עם הגרפיקה שלי על נקודת ציר מסוימת. אם אני לוחץ כאן על הרוטייט, אני יכול לבוא לפה ולבחור בנקודת ציר מסוימת. אפשר להגיע לזה למיליון דוגמאות בלי סוף. הכי חשוב זה באמת להתחיל מאיזושהי רמה מסוימת ולאט לאט להשתדרג. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. תוכלו לבקר אותנו בלינק שנמצא לכם בתחתית הסרטון, לצפות בעוד מדריכים והכי חשוב ליהנות ממה שאתם עושים. שבוע טוב ולהתראות. תודה רבה. ביי ביי.